שלום לכולם, אנחנו מתחילים סדרה של סרטונים בנושא של אופציות פוט ואופציות קול, אסטרטגיות בשוק האופציות. הנושא הזה הוא מאוד מורכב. מתוך ניסיון של שנים רבות אני יודע שסטודנטים מתקשים ללמוד את זה בשפה הרשמית של הלימוד, ולכן מהניסיון שלי אני אנסה ללמד על האופציות ועל אסטרטגיות באופציות בשפה יותר פשוטה ונהירה. אז כדי שנתחיל את כל הנושא הזה של הבנה של שוק האופציות, אני למשל אתן גם דוגמה קונקרטית שדרכה נוכל להבין מה זה למעשה אופציית פוט ומה זה למעשה אופציית קול. כדי שאני אוכל לדבר על האופציות, אני חייב לדבר על המושגים והמונחים שיש בעולם האופציות, והמונחים האלה הם חיוניים כדי שנוכל להבין איך פועל שוק האופציות. אז קודם כל יש לנו אופציה מסוג פוט. מה זה אופציה מסוג פוט? זה למעשה לקנות ביטוח. קונה אופציית פוט, הוא קונה ביטוח. בואו ניתן דוגמה. למשל, יש לכם רכב שהמחיר שלו קר, שהמחיר של המכונית $100,000. זה מחיר המכונית. המכונית הזו אנחנו יכולים לעשות ביטוח ולבקש מחברת הביטוח שתבטח אותנו במקרה שתהיה תאונה והמכונית תינזק. אז כל חברת ביטוח מוכנה לבטח תמורת פרמיה מסוימת. אז אנחנו משלמים פרמיה כדי לקבל ביטוח מפני הפסד שנגרם כתוצאה מנזק שיש במכונית. אז יש לנו פרמיה. הפרמיה הזו זה המחיר שאנחנו משלמים כדי לשלם על הביטוח. בוא נניח שמכונית ששווה $100,000, הפרמיה השנתית היא $3,000. אז שילמנו $3,000 לחברת הביטוח כדי לקבל כיסוי שאם תהיה תאונה והמכונית תאבד מערכה, נוכל לקבל פיצוי בגובה המכונית עד $100,000. אז מה עשינו? למעשה שילמנו $3,000 וקיבלנו כיסוי עד $100,000. אז מה זה יכול לתת לנו? אם במהלך השנה היה נזק והמכונית ניזוקה, היה לה נזק בסכום כלשהו, נניח שהנזק היה $20,000, אז אם הנזק היה $20,000 במהלך השנה, ושילמנו פרמיה של $3,000, אז קיבלנו פיצוי בסך של $17,000. זה סך כל הפיצוי שניתן לנו בגין הנזק שנקרא למכונית. אז שימו לב, אז יש לנו חברת ביטוח שמבטחת אותנו, יש לנו מכונית שמבוטחת, יש לנו תקופה של הביטוח שזה שנה, יש לנו פרמיה שאנחנו משלמים בגין הביטוח הזה. אז זה למעשה העולם של האופציות. אז אם עכשיו אני בא ורוצה להקיש מעולם הביטוח לעולם האופציות, אז בואו נבין מה זאת המשמעות של אופציה מסוג פוט. אז מה זה אופציה מסוג פוט? אופציה מסוג פוט, קונה האופציה, מה הוא מבטיח? קונה האופציה, אופשן, הולדר, מחזיק האופציה, הוא למעשה קונה ביטוח. הוא קונה ביטוח שאם נכס הבסיס ירד, אז בדוגמה שלנו, אם מחיר המכונית יורד, הוא מקבל פיצוי. אוקיי? אז מה משלם בעל למעשה אופשן הולדר, מי שמחזיק את אופציית הפוט, הוא למעשה משלם פרמיה, אוקיי? הוא משלם פרמיה כדי לקבל כיסוי. אז קונה אופציית פוט, למעשה קונה ביטוח על נכס הבסיס.
אז קונה אופשן הולדר by insurance, כדי שאם מחיר נכס הבסיס ירד, הוא יוכל לקבל פיצוי. עכשיו, מה זה נכס הבסיס? נכס הבסיס זה יכול להיות מניה מסוימת, זה יכול להיות מדד מסוים, מדד מניות מסוים, זה יכול להיות סחורה מסוימת, זה יכול להיות כל דבר. כמו שיש ביטוח על מכונית, אני יכול לעשות ביטוח על כל נכס ונכס, במיוחד נכסים פיננסיים. אז קונה אופציית פוט, הוא למעשה קונה ביטוח. מה הוא משלם? פרמיה. כמה זמן הוא קונה את הביטוח? לתקופה של החוזה. אז עכשיו מפה בוא נבין את ההגדרות שיש לנו בנושא של אופציות. אז יש לנו פוט אופשן, קונה אופציית פוט, הוא קונה ביטוח. מה יש לנו? יש לנו את הפרמיה, אופשן פרמיום, כמה הוא שילם בגין הביטוח. אז הוא יכול לשלם, ככל שהמחיר של המכונית תהיה יקר יותר, הפרמיה תהיה גבוהה יותר. אז ככה צריך להסתכל גם, ככל שאני רוצה לבטח סכומי כסף גדולים יותר, כמות גדולה יותר של מניות, אני אשלם יותר פרמיה. יש לנו גם את מועד הפדיון, מועד הפדיון של הביטוח. במקרה הזה, ככל שהמועד רחוק יותר, הביטוח יהיה יקר יותר. יש לנו מה שנקרא underlying assets, שזה נכס הבסיס, כלומר, על מה אנחנו קונים את אופציית הפוט? האם אנחנו קונים אותה על מניה מסוימת? האם אנחנו קונים אותה על חבית של נפט? או אם אנחנו קונים אותה על תעודת סל? אז underlying assets זה מהו נכס הבסיס שעליו אנחנו קונים את אופציית הפוט. אז במקרה שלנו זה היה מכונית ששווה $100,000, אבל באותה מידה נכס הבסיס היה יכול להיות מניית טבע ששווה $20. יש לנו מצד שני option writer. מה זה option writer? מי למעשה כתב לנו את האופציה? כותב האופציה זה למעשה חברת הביטוח שעומדת מולנו. מה זאת אומרת חברת הביטוח? אני יכול להיות חברת ביטוח, אתה יכול להיות חברת ביטוח, היא יכולה להיות חברת ביטוח. מה זאת אומרת להיות חברת ביטוח? ליטול את הסיכון שאם קורה מקרה של ירידה שצריך לפצות. אז מה ידרשו מאיתנו? כדי שנוכל להיות כותבי אופציה, כדי שנוכל להפוך להיות חברות הביטוח, ידרשו מאיתנו ביטחונות כספיים שלמעשה ניתן אותם מראש לטובת כתיבת האופציות. בלי ביטחונות לא ניתן למעשה לכתוב להיות חברת הביטוח. ויש לנו אופשן הולדר, שזה מחזיק האופציה, שזה קונה האופציה, שזה למעשה קונה את הביטוח. אז למעשה, מה זה אופציית פוט? אופציית פוט, אופציה שמאפשרת לנו לקנות ביטוח על ירידה של נכס הבסיס, אוקיי? כאשר נכס הבסיס מוגדר מראש, כאשר למעשה גם תקופת הזמן מוגבלת ומוגדרת מראש. אז אם נסתכל על התיאור, מה יכול להיות פרופיל, ההפסד או הרווח של קונה אופציית פוט, אז למעשה אנחנו אומרים כזה דבר, שקונה אופציית פוט, כל עוד נכס הבסיס יורד, כן? אז יש לו רווח. ככל שהנכס יורד יותר, יש לו רווח, וככל שנכס הבסיס שומר על ערכו, למעשה זה ההפסד שלו. ההפסד זה הפרמיה. אוקיי? זה ההפסד שלו, הפרמיה. אז למעשה, דרך ההבנה של שוק האופציות, דרך ההבנה של חברת הביטוח שמבטחת את נכס הבסיס, אני יכול להבין את המשמעות של אופציה מסוג פוט.
אופציה מסוג פוט מקנה למחזיק בה את הזכות לקבל את ההפרש בין מחיר המימוש למחיר שירד בעת הפקיעה של האופציות. אז זה השיעור מספר 1, נכיר את המושגים, ובשיעור מספר 2 נחדד את המשמעות של שימוש באופציית פוט ואיך זה מוגדר בצורה מקצועית יותר.